אז את מסתובבת באירוע של מחר לבושה בסמלה שנראית ממש כמו שיצאה מאיזשהו מגזין שמראה כוכבי קולנוע על השטיח האדום. ערן ניגש אלייך ומושיט לך איזשהו ממתק מאוד מפתה משוקולד ואומר לך, את חייבת לטעום, ואת אומרת לו, ערן, אני לא יודעת, הגזרה. הוא אומר לך, לא, עזבי שטויות, תהני. נותן לך לאכול שוקולד. זה החלום של מחר, נכון? כן, אני מנחשת שאת תחלמי על האירוע המיוחד הזה עוד לפני שהאירוע הזה יקרה, ומעניין יהיה מחר לראות מה החלום, אבל החלום של היום הוא על נסיעה ברכבת. רכבת, כלי תחבורה שבו הנהג רחוק מאיתנו. כלי תחבורה ציבורי. אני לא רוצה להישמע כמו מישהי שמעודדת נסיעה בכלי תחבורה פרטיים, אז אני רק אדבר על חלומות. בחלומות, כשאתה נוהג ברכב פרטי, אז אתה מנהיג את חייך. נוהג, מנהיג, לא סתם מילים דומות. אז אם אתה ברכב פרטי, אתה יכול להנהיג את חייך, אתה יכול לעשות חנייה. חנייה זה זמן שבו אתה לא מתקדם, אתה ככה עוצר, עושה פאוזה מה שנקרא. אבל אם אתה ברכבת, אז כאמור, אתה רחוק מהנהג. אתה בכלי תחבורה ציבורי, לא אתה קובע מתי הוא יוצא. אם אתה מפספס קצת, טוב, לא בישראל, כי בישראל הרכבות לא כל כך יוצאות בזמן, אבל בעיקרון רכבת היא כלי תחבורה שהוא מאוד עיקן, ואם איחרת קצת, אופס, זה מה שנקרא, פספסת את הרכבת. אז את נמצאת בכלי תחבורה ציבורי, כמו שאמרנו. ואנשים סביבך מתחילים לרדת, הם מבינים שמשהו לא בסדר, אבל הסימון עדיין לא ירד. ואז ניגש אלייך ערן, שכנראה מייצג אהבה, רומנטיקה, יחסים רומנטיים. והוא אומר לך בצורה הכי ברורה, הכי ישירה שאפשר, הלו, למה את עדיין כאן? כולם יורדים, משהו לא בסדר. מה, את נשארת? זאת אומרת, זה מין טלטול כזה של שימי לב, את צריכה לבחור לך נתיב אחר. זהו, אני מחכה לחלום של מחר.